טוב, אני ממשיך להסליט פה. הייתי בטלפון, דיברתי עם המומחים של הפרפרים. במקביל עבר אותי זנב סנונית, לא הספקתי להסריט. מה שאני רוצה להראות לכם פה זה על העלה המכובד הנ"ל. אם אתם רואים פה, יש לנו פה בעצם זחל של דנאית אדורה, דנאוס חריזיפוס. על הסקלפיוס שלנו יש לנו בעצם 4 צמחים, 2 זכרים יצפו עד כה, וכרגע גם ראיתי זנב סנונית. אם זאת נקבה אולי תחזור, להטיל לנו לפייגמים. יכול להיות שהפייגמים קטנים מדי כרגע ולכן היא לא העריכה אותם, אבל היא תחזור. בכל מקרה הגיעה מהשדרה מטה כמו שאתם רואים, הכיוון שהגיע, כן, שהיא תחזור או הוא. זהו, יש פה אושר בגינה, מגוון מינים מאוד יפה, חיפושיות, זבובים, זבובי רחף, צרעות, כולם נהנים פה מהפריחות. זה פריחה של ברוקולי. בעצם הפרח שאנחנו בדרך כלל אנחנו אוכלים, נשארנו אותו לפרוח, והוא מזמן אליו הרבה חרקים שונים שנהנים. גם הנה דבורת הדבש שמגיעה אלינו, שהיא מאוד חשובה לנו בייצור מזון בעולם. פה יש לנו זוג מושיות, אני לא יודע אם אתם רואים, על פרח הכוסברה, בדיוק בהזדווגות. אתם רואים, לא רואים. יש פה זוג מזדווג. בכלל על הפרחים של הכוסברה אפשר לראות המון קנימות, ולכן יש לנו גם הרבה מושיות, מושית השבע, שבאה לאכול אותם, מאוד נהנית מהם. זה משהו מעניין שאפשר לראות. הנה הפרחים הפכו פה לפירות, ויש לנו זרעים לשנה הבאה של כוסברה. יש לנו פה תותים, מישהו הביא לפני שבועיים שתיל של תות, ושתלנו אותו, הוא שתל אותו בערוגה. הנה לבנין צנון, מטייל לו. יש פה זוג, אני אמצא אותם, של לבניני צנון שמזדווגים. הם עפו. אז יהיה לנו פה עוד ביצים ועוד מינים. פה אני הולך כחליל, פה הכחליל, דבורת הדבש. הופה, אתם ראיתם, עבר פה כחליל, ככל הנראה כחליל האספסת, שמגיע לפריחה ולפרחים של הכוסברה והברוקולי. פה זנב סנונית. יאללה, זכרים של זנב סנונית לא ראינו עדיין, וגם לא הטלות. מוזמנים להצטרף בחיפושים.